שלום, ברוכים הבאים למעבדה של טבע. אני דוקטור מולקולה, והיום אנחנו הולכים לעשות ניסוי מלחיץ, ניסוי שנקרא ביצה בבקבוק. הביצה הזאת צריכה להיכנס לתוך הבקבוק. מה הבעיה? שהיא יותר גדולה מהבקבוק. אבל אתם תראו איך, בעזרת המדע, הביצה תחליק כאילו מתוך עצמה במעלה הבקבוק כנגד כוח המשיכה. אז מה צריך? בקבוק זכוכית עם פתח גדול, ביצה קשה, מצית, נר של יום הולדת והשגחה של מבוגר. בואו ננסה. לוקחים את הביצה, לוקחים את הנר של היום הולדת ותוקעים אותו בביצה בצורה כזאת. עכשיו מדליקים את הנר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לביצה. עכשיו לוקחים את הבקבוק וממלאים אותו באוויר. עכשיו שימו לב. האש אוכלת את כל החמצן שיש בתוך הבקבוק, זוללת אותו ככה. ואתם רואים שהנר נכבה, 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 ותסתכלו, 3, 2, 1, ו-0! יש! לא יאומן, הביצה נכנסה לתוך הבקבוק. איך זה קרה? איך זה קרה? מה קרה? בתוך הבקבוק יש אוויר. הנר אכל את כל החמצן שיש בתוך האוויר, ואז הלחץ בתוך הבקבוק ירד, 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 ואז האוויר שבחוץ רוצה להיכנס פנימה בשביל להזדן את הלחצים, והוא זה שפח, לוחץ את הביצה פנימה. עכשיו, מה הבעיה? שאני לא אכלתי ארוחת בוקר. אני רוצה לאכול את הביצה הזאת. איך אני אוציא אותה החוצה? בעזרת לחץ אוויר, כמובן. אני אנשוף הרבה הרבה אוויר פנימה. תסתכלו. אז ככה עושים ביצה בתוך בקבוק. והעיקרון הוא אותו עיקרון של לחץ האוויר, הלחץ האטמוספרי, שבעצם דחף את הביצה לתוך הבקבוק. איפה אנחנו רואים את זה בעולם? אתם יודעים, בגוף שלנו יש אוויר. הריאות שלנו מלאות באוויר. וכשאנחנו מתמלאים באוויר, הלחץ בתוך הריאות יורד, ואז אוויר חדש נכנס פנימה. וככה בעצם עובדת מערכת הנשימה שלנו. אז זה היה ניסוי ביצה בבקבוק. ואני מזכיר לכם, זה לא קסמים, זה מדע.